מיטות זוגיות, צפות מרווחות, פופים לילדים או לרגליים, תנאים שאפשר למצוא לא בכל אולם קולנוע בישראל. אחרי שחזרנו לבתי הקולנוע, צריך לבחור לאיזה קולנוע ללכת. שלום, ברוכה הבאה למובילנד. פה רואים סרטים. פה רואים המון סרטים. נלך לצפות? בטח. אז קפצנו לביקור במובילנד, רשת חדשה יחסית שנפתחה רגע לפני הקורונה ומיד נסגרה ועכשיו שוב נפתחה. אם תרצו, המתחרה הצעירה ברשתות הגדולות ששולטות בענף במתחמי ענק כמו יס פלנט וסינמה סיטי, שמציעה חוויה אחרת, אינטימית ומשודרגת. אז זה עולם האפגרייד שלנו. וואו. מושבים מפנקים ונהדרים במיוחד במחיר כרטיס רגיל. וואי, זה נראה כמו חדר במלון. כן, זה מפנה כמו חדר במלון. ככה צריך לראות סרט. זה באמת חוויה מסוג שאני חושב שעוד לא ראו בקולנוע בארץ. אנחנו הקפדנו על כיסאות נוחים ומפנקים גם באולמות אפגרייד וגם באולמות הסטנדרט. בשביל זה אני צריכה לשלם יותר? לא, אפילו לא שקל אחד יותר. בעוד כרטיס רגיל עולה היום כ-44 שקלים, לא כולל פופקורן ושתייה. ב-46 שקלים וחצי תוכלו לקנות כרטיס לכל אחד מן האולמות המשודרגים ברשת מובילנד, שבהם ספות או מיטות זוגיות, מושבים חשמליים ומתכווננים. תמורת 40 שקלים נוספים תקבלו גם פופקורן קטן ושתייה קלה בלי הגבלה. לשם השוואה, כרטיס לאולמות ה-VIP ברשת יס פלנט וסינמה סיטי המתחרות, שגם בהם מושבים מרווחים ומתכווננים, יעלה בין 130 ל-139 שקלים, אבל יכלול גם גישה חופשית למזנון שכולל פופקורן, חטיפים, שתייה קלה וחריפה וגם אוכל חם, הכל בלי הגבלה. אני אוהב להגיד שאנחנו הדור הבא של בתי הקולנוע, כלומר לקחת את החוויה הזאת עוד צעד אחת קדימה. לא עוד כיסאות מתקפלים כאלה צרים שצריך לחלוק את המשענת עם מי שלידך? להביא אותה לרמה שהיא אחת מעל מה שאנשים רגילים, בלי תוספת משמעותית של מחיר. ברשתות הגדולות האולמות קטנים ומכילים בין 30 ל-40 מקומות. במובילנד האולמות יכילו 60 אנשים ואף יותר. לרשת שלושה מתחמי קולנוע, בנתניה, חיפה וכרמיאל. בכל אחד אולמות רגילים וגם משודרגים. יש לנו גם אולם לילדים אבל, שהוא מותאם לילדים אפילו עם רחבה שאפשר, ילדים יכולים לשבת שם על פופים ומה שנקרא עם הרגל מעל הראש. בואי נלך לראות. בואי. יש גם כיסאות לגדולים וגם כיסאות לקטנים, קורסאות מפנקות מאוד בגודל שמאוד מותאם לילדים. הם נשכבים פה, נמרחים. וגם רחבה עם פופים שהם נמרחים פה ויכולים, הרי קשה להם לפעמים לשבת שעה וחצי על כיסא בלי לזוז ולשים את הרגל מעל הראש, אז פה הם יכולים לעשות את זה בכיף. זה באמת נוח מאוד. ענף התרבות כולו ובתי קולנוע בפרט חוו טלטלה קשה בשנה האחרונה. בזמן שהאולמות היו ריקים, עוד ועוד אנשים התרגלו לחוויית צפייה ביתית במסקי טלוויזיה גדולים ועם שירותי סטרימינג נוחים. אלה הביאו על פי הערכות לירידה בביקוש למסך הגדול כבר לפני פרוץ המגפה, וגם הביקורת על יוקר הבילוי כולו, הכרטיס והפופקורן, תרמה למגמת הירידה. כמה מרגש לפתוח מחדש אחרי כל כך הרבה זמן? וואו, מאוד, מאוד, מאוד. אין לך מושג. אבל יש מי שחושבים שלקסם של בתי הקולנוע אין באמת תחליף, והם לא ייעלמו כל כך מהר. כל עוד ימשיכו להמציא את עצמם מחדש, הם כאן כדי להישאר. תודה.